אוקיי, נתחיל בזה שאנחנו אומרים קודם כל שבת שלום לחברים. אנחנו בסוף שבוע, ברוך השם, בפני כניסת שבת. אני רוצה לתת לכם עוד טיפ קטן. מה זה טיפ? קצת לידע. לא מזיק. אוקיי, דגים. ממופעי אדם יונה, קשה להם קצת להתקהות בגלל חוסר מלנין, פלפלת, תקראו לזה איך שאתם רוצים, בשבילי זה היינו אח, אם זה לבלי זה התוצאה היא אותו דבר, אז מה זה משנה? איך נקרא לו? מה זה מעניין? בגלל שהדגים לא יודעים להתקהות, אז הדגיגים לא תמיד מוצאים את ההורים. לא שזה פרמטר הכי חשוב וקובע, אבל הוא עוזר לדגיגים למצוא את גוף ההורים שדג מתכהן. אבל עוד פעם, שימו לב, אבל גדול זה לא תמיד משפיע. גם לפעמים שיש הורים שמתכהים, התופעה שאנחנו נראה עכשיו פה נמצאת גם בדגים שמתקעים, וזה לא משנה כל כך. שימו לב, הסיבה היא סיבה אחרת, אני לא אציין אותה פה, מסיבה אחת פשוטה. טוב, לא משנה, עזבו. אני רק רוצה לציין שיש דרך לשיטת גידול דגיגים, הורים שמגדלים דגיגים על הרצפה. שימו לב, אתם רואים את הדגיגים בפינה? הדגיגים מנסים להתפזר באקווריום, וההורים מחזירים אותם. הנקבה שומרת על קבוצה של דגיגים שנמצאים בפינה. הנה, היא לוקחת דגיג שזז, מחזירה אותו לפינה ושומרת על הפינה. והדגיגים מדי פעם עולים, לוקחים ביס מהמוקוס, מנסים לשחות, היא מחזירה אותם לפינה. היא שומרת עליהם בפינה מרוכזת שלא יתפזרו באקווריום וילכו לאיבוד. עכשיו, היא שומרת על קבוצה וגם בעלה הצמיד את הדגים, תראה מה זה, זה מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית. זה פשוט יד השם פה, אין פה משהו אחר. שימו לב, גם הוא שומר על דגיגים בפינה של האקווריום, הוא לקח את הפינה השמאלית והיא לקחה את הפינה הימנית. זה משהו מטורף, זה אין דברים כאלה, זה לא בלתי ניתן לתפיסה, אבל זה קיים, הנה. זה מראה שהזוג הוא זוג מאוד מאוד רציני, שלוקח את הדברים בשתי ידיים, ומעוניין לטפל בדגיגים ולא לזנוח אותם. זוגות אחרים מזמן היו זורחים את הדגיגים, ומה אכפת להם? יש לי גם זוג אחד פה, שיש לו בעיה כבר בשלוש הטלות, ספציפי לאותו זוג, הם הדגיגים לא יוצאים טוב ונעלמים, והזוג לא רודף אחוריהם ולא מסדר אותם ולא מכין אותם. לעומת זאת, כולם פה באותם המים, והנה הם כן עושים את זה. כולם פה מקבלים אותם המים אצלי, זה לא שזוג אחד מקבל ככה והשני מקבל ככה. הנה, אני מגדיל את התמונה שתראו עוד פעם. זה כמות אדירה של דגיגים, אבל הזוג מטורף. שימו לב, שימו לב, תראו איזה יופי. היא שומרת על קבוצה, והוא שומר על קבוצה. זה משהו מדהים, זה אין דברים כאלה. תראה, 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 תראה. עכשיו שימו לב, כולם מחזיקים דגיגים באותם המים. פה יש דגיגים, כאן יש דגיגים, פה יש דגיגים, פה יש דגיגים. כאן אנחנו כבר פעם רביעית מנסים. אחד, שתיים, שלוש, תראו על הזכוכית, לא מוצלח. ויש להם מטלה רביעית. אני מאוד מאוד מקווה שהפעם זה ילך להם, כי אם לא, אני חושב שאני אפרק את הזוג. כנראה שלא יהיה ניתן להצליח בחיבור הזה, כי הבעיה היא ממנה, לא ממנו. הוא כבר עשה דורות, וכנראה החיבור הזה, בגלל שיש בו הרבה איקסים, לא יהיה ניתן לחבר, אבל אני לא מרים ידיים. אני רוצה את הגנטיקה הזאת אצלי מאוד, בבית הגידול מאוד מאוד. שמתי פה עוד זוג אחים שלהם לנסות להטיל, גם גולדן לאופרדים ספוטדים, רד ספוטדים. בוא ננסה, בעזרת השם נעשה ונצליח. יאללה!